הזכרים של החוג לעבודה סוציאלית, למשחק יצרי, טעון רגשות, תחרותי, הידוע גם בכינויו כדורסל רגשות. שלום, כן. הרוב טוב, מה העניינים? הכל טוב? וואלה. מה הולך? תגיד. טוב, מה איתך? סבבה, תגיד, מה עם החבר'ה? אמרו להגיע, לא? כן, אמורים להיות פה, מוזר. תשמע, קבענו לחזרות, לא? לפני איזה 3 שבועות כבר. תכלס צודק. צודק, אבל אתה יודע, יום שני, 8:30, קיבוץ שמיר. חבר'ה פק"ל מגיעים, מה קרה? אולי חטפו פיק ברכיים? איזה פיק ברכיים, אחי? נראה לך מעניין עכשיו? קבענו, לא? כן, אתה תכלס אולי, אתה יודע, עכשיו יש קהל והכל, אולי יחצו קצת? לא יודע מה אתם קהל אויב? עובדים סוציאליים, לא? תשמע, יש פה כמה עניינים, אני מסתכל, יש פה כמה... לא יודע. תגיד, אבל תכלס ראי שלח את זה אס.אם.אס, לא? וואלה, מה הזכר אומר? לבדוק, לא יודע. שלום, חיות טרף מפלצתיות שלי. היום, כמו כל יום שני, נחרוך את המגרש ב8, ולא לשכוח, אסור להביא בנות זוג, למרות שכולנו רווקים. אבל יותר חשוב מזה, לא לשכוח פרוצות ובירה. טוב, תכלס, ראי והכל, אבל זה לא קורה. תשמע, זה היה רעיון של מורן. אני אומר, תקשר לו, אני כבר תכלס, תשמע, לא יודע, כל מעביר לי את גוני וזה. אין בעיה. מה קורה, מורני? אתה בא? ירקוש. איפה אתה, אחי? מחכים לך. מה אתה לובש, חתיך? אתה בא? ירקוש, תשמע, אוי, סליחה. אני פשוט לא כל כך מרגיש טוב. מה לא מרגיש טוב? אבל יאללה, קבענו, תגיע, נשחק. יהיה כיף. טוב, בסדר, ירקוש, אני אגיע. לא מרגיש טוב. טוב, תקשיב, זה... יש לי הודעה. מה זה? מה עושים? לא יודע, אני אגיד לך, תכלס מאז שאוהבי נטש אותנו, שבי הלך איתו, עמנואל יש לו זמנים משלו, פז מעביר את הדירה, גילגול פתח קבוצת כדורסל לקשישים, 6 ומטה, אילון בכלל מלך הצפון, אתה יודע, ועומר חושב שכל העניין הזה פגר או משהו. אתה לא משחררת את איתן. תשמע, לא יודע, אחי. טוב, אני אומר נתנדד מפה. וואלה? כן? יאללה. שלוקה, ירקוש. שלוקה, ירקוש. לחשוב למה צחקתי עכשיו, ואני לא יודע. שלומקה, ירקוש, שלומקה, ירקוש. כדור. טוב, חלאס, חבר'ה, זה כבר לא כל כך מצחיק. יאללה, אני חש בודד. אני מתחיל לחוש בדידות.
חשוך פה.